זה יוני מרעננה. וזה עבד מבית ג'אלה. יוני מוטרד מאוד מהמצב. וגם עבד מרגיש שזה לא יכול להימשך. אז יוני מגיב מיד ברשת. הוא רוצה שישמעו אותו. וגם עבד מגיב שככה אי אפשר להמשיך. אבל קיר מפריד ביניהם, ואף אחד מהם לא שומע את מה שיש לשני להגיד. אז חשבנו, מה אם נוכל לייצר סדק בקיר? דרכו יוני ידבר, ועבד ישמע. וגם החברים של עבד ישמעו וידברו, וכך יוני ישמע, וגם החברים שלו, וגם הם יוכלו לדבר. אולי זה הוביל לדיאלוג, אפילו לשינוי. פורום המשפחות השכולות גאה להציג פרויקט סדק בקיר. אחד מדבר, 100,000 מקשיבים. סדק בקיר הינו פרויקט חדשני המאפשר לכל אחד מאיתנו להעביר מסר ל-100,000 איש מהצד השני שאוכלו לשמוע ולהגיד. באמצעות אפליקציה פשוטה אתם שולחים מסר אנונימי, אנחנו מתרגמים אותו והמערכת מפרסמת אותו בצד השני. תוכלו לשלוח מסרים בשתי דרכים. דרך הודעת SMS למספרים שמופיעים על המסך. דרך אתר סדק בקיר. נרשמים לפי ההוראות. מקבלים קוד אישי. עכשיו אפשר לשלוח הודעה חדשה מהאתר, או לענות להודעה באופן אישי. בחרו הודעה מהצד השני, והשיבו לשולח על ידי כתיבת SMS שמתחיל עם הקוד האישי. ההודעה תתורגם ותגיע ישירות לסולולרי שלו. רוצים לעזור לנו לסדוק את הקיר? היכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר הפעילות. זה לא ייגמר עד שנדבר.